הנושא שלנו, מה עושים בחיים זרועים בכישלונות, ומה עם ביטחון בשם? קודם נתחיל בשאלה השנייה שהיא פשוטה. מה פירוש ביטחון בשם? ביטחון בשם זה לבטוח מה שהשם מבטיח. מה שהשם מבטיח לך, הוא יקיים. מה שהבטיח לנו שיהיה שיבת ציון, שיבת ציון. ברוך השם. בניין הארץ, בניין הארץ. הקמת המדינה, הקמת המדינה. הוא יבטיח, הוא מקיים. אבל מה שהשם לא יבטיח, הוא לא חייב לקיים. הרי הוא לא יבטיח, אז מה זה קשור לביטחון בשם? השם יבטיח לך שתצליח? לא. אז למה הוא חייב לקיים? משהו לא יבטיח. חבר שלך יבטיח לך נלוות לך 100 שקל, הוא חייב לך 100 שקל. תן לי 100 שקל, הלוואה. למה? כי אני בוטח בך. אני לא הבטחתי לך. למה זה מחייב אותי? אומר רבינו אברהם בן הרמב״ם, בספר מספיק לעובדי השם, בשער הביטחון, אם אתה בוטח שהשם ייתן לך דבר שהוא לא הבטיח, אתה סתם חצוף. אתה מחליט בשביל ריבונו של עולם, כאילו הוא עובד אצלך, הוא חייב לך משהו, לא חייב לך כלום. אתה לא יכול להמציא. אני לומד במכינה, איזה מצווה, יפה, כל הכבוד. ואז השם חייב, חייב מה? הוא לא הבטיח לך כלום. אחד שאל אותי, איך אני יכול לדעת מה שהם הבטיח? תקנה לך חומש, תדע מה שהשם הבטיח. נכון, או יכול להיות שיש נבואה. הנביא מבטיח לך, לך, אל תפחד. ואגב, השם הבטיח ליעקב אבינו, אני אהיה עמך. ומה יעקב אבינו עשה לפני שהוא פגש את עשיו? דורון, מתנות, התכונן למלחמה, תפילה, דורון, מלחמה. אבל השם הבטיח. השם הבטיח, יהיה עמך. השם לא הבטיח שלא תעשה כלום ואני אפתור לך את הבעיות. אם הוא לא היה עושה את זה, הוא היה מפסיד את ההבטחה של השם. הבטחתי לך 100 שקל, לא נתת לי. לא באת לקחת. מה, אני חייב לרדוף אחריך? הפסדת את ההבטחה. אפשר להפסיד הבטחה. איפה הבחורה שלי? הרי כתוב בת פלוני לפלוני. איפה היא? איפה היא? כן, איפה היא? כל המחזור שלי התחתנו, ואני, איפה הבת פלוני שלי? אתה יודע איפה הבת פלוני שלך? לא. אתה כבר מתחיל לעצבן אותי. הצעתי לך אותה. ואמרת שהיא בחורה, יראת שמיים, מידות טובות, נחמדה, הכל, אוהב אותה, אלא מה? היא לא בלונדינית עם עיניים כחולות, אז לא רצית אותה, הפסדת אותה, אתה מטומטם. היא בכתה שנתיים, אחר כך התחתנה עם מישהו אחר, שם כבר ילדים. קיבלת מתנה מהקדוש ברוך הוא, אבל אתה לא נורמלי. אתה רוצה שחקנית קולנוע או אתה רוצה בת זוג? הרי אמרת שהיא נחמדה ויפה. אתה אוהב אותה, אבל היא לא שחקנית קולנוע. אז אפשר גם כשיש הבטחה אלוקית להפסיד אותה. אם אתה לא מתנהג תקין. אז השם הבטיח ליעקב אבינו עיני ימח, ובכל זאת, יעקב אבינו התכונן למלחמה.
אולי השם ימיח בעזרת מלחמה. ודורון נתן לו המון המון מתנות, שיהיה ימיח דרך המתנות. אבל לפעמים השם לא מבטיח כלום. איפה כתוב השם מבטיח? איפה היה השם בשואה? אז איפה היה בשם? היה כמו שהוא תמיד. אז למה נהרגו 6 מיליון? והשם הבטיח שלא יהרגו 6 מיליון? תביא לחומש, איפה כתוב? לא כתוב שהוא הבטיח שלא יהרגו 6 מיליון? ובחורבן בית שני נהרגו 3 מיליון. ובחורבן בית שני גם 3 מיליון. כבר 6 מיליון. הוא לא הבטיח. ולמה אני בחור טוב ואין לי כסף והוא בחור רע ויש לו כסף? מאיפה השם הבטיח שיהיה לך כסף? השם הבטיח לך, בא נביא ואמר לך, זה שמואל הנביא אמר לדוד, אתם שוכבים פה, כשהאויב מתקרב אתם שוכבים, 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 כשתראו אותם מעל הראש אתם מזנקים. זה היה ניסיון קשה. זה דומה לשכיבה במערב. והם שכבו ולא זזו ולא זזו, האויב התקרב, הגיע מעל ראשי הצמחים, היו צמחים גבוהים. אז צעק דוד, עכשיו! וחיסלו את האויב. זאת הייתה הבטחה. האמין בהבטחה האלוקית. שאול, השם אמר, שמואל אמר לו חכה, הוא לא חיכה. אמרתי לך חכה. למה לא חיכית? כי העם, כי, אבל אמרתי לך. הבטיח. והוא לא שמע. השם הבטיח לדוד, הוא שמע. אבל איפה שהשם לא הבטיח, מה אתה ממציא לו הבטחות? לגבי הבחור הטוב, הבחור הרע. מי זה הבחור הטוב? אמרתי, יש לו כסף. בבעיה הם שמעו, אומרים שאם כן נשמור את המצוות, אז כן יהיה לך שכר. זה כלל ישראל. אם שמוע, תשמעו אל מצוותיי, נתתי את ארצכם, עם ישראל. ועם ישראל ככה זה היה. חטאנו, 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 גלות. עשינו, אחרי הגלות, 2000 שנה עשינו תשובה, לא לגמרי, אבל די הרבה. הנה, תראה פה. איזה ארץ. מלאה, ברכה עצומה. על הפרט זה משהו אחר? אם הפרט שהוא יש לו הבטחה אישית פרטית, אז למה מי שהולך למלחמה, מי שהתחתן לא יוצא למלחמה שנה, שמא ימות, בן הבית נטע כרם? הרי הוא בחור טוב, הולך למלחמה, מצווה, מסירות נפש, כלל ישראל. אז למה הוא נהרג? בחור טוב, כי במלחמה נהרגים. ככה זה מלחמה. לכן, גם אנחנו דואגים לך. ומלחמת רשות, לא מצווה. רשות, תישאר בבית שנה, אחר כך תצא למלחמה. ובשפה של דוד, מי שיצא למלחמה, כתב גט על אשתו. כי אחר כך הוא יהיה עגונה, היא תהיה עגונה, לא יודעים איפה היא. איפה הוא, מת, לא מת, כן, לא, שבוי, מסכנה. אפשר להריג במלחמה, אבל זה מצווה גדולה, נכון? סך הכל ננצח. אבל אי אפשר להבטיח כל חייל. ומה זאת אומרת אני בחור טוב? כמה אתה טוב? מדדת כמה אתה טוב? מה, לא יודע שיש צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? לא יודעים מה שקרה לאיוב? אדם טוב וצדיק וטוב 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 וטוב. איבד כל כספו, איבד כל בניו, איבד כל בריאותו. למה, למה, למה? שאלה טובה. ספר איוב מסביר לו. גם ספר קהלת. דימת העשוקים. הוא עשוק, הוא מסכן, ואין לו מנחם. ולכן לדעת מראש שהעולם הזה זה לא לונה פארק. העולם הזה
זה גי תלאות. זה עולם מלא צרות. זה א'. אז לא לשאול שאלות על הקדוש ברוך הוא. במלחמת יום הכיפורים בהתחלה היו קרבות קשים. נהרגו. בא תלמיד אחד, מזועזע, הרב ציודה, נכנס, בא מהקרבות, אמר לו הרב ציודה, איפה החוזה שלך? איזה חוזה? מה חוזה? כן, יש לי איפה החוזה שלך. אבל הרב, אני תלמיד מהישיבה, אני לא יסקי. כן, כן, אני יודע, איפה החוזה שלך? איזה חוזה? החוזה שחתם לך הקדוש ברוך הוא. הבין, אמר תודה רבה, חזר הביתה. הקדוש ברוך הוא חתם לך חוזה שלא יהרגו אנשים במלחמה? לא, הוא לא חתם לך חוזה. לכן מה, איפה החוזה של... הוא הבין מיד על הפנים שלו שמזה הוא במצוקה. זה דבר אחד. עכשיו דבר שני. מה שאדם יש לו כישלונות בחיים, מצרות בחיים, צריך להתעדכן. זה לא דבר חדש. כל יום מתקשרים שלושה אנשים אליי, למה יש לי צרות, למה יש לי צרות? אתה חושב שאתה יחיד על פני כדור הארץ עם צרות? אתה לא יודע שגם אחרים יש להם צרות? לא ידעתי. בחור טוב. אם זה רק היה אתה, הייתה נחמה. אתה לא מתעדכן, לא יודע מה קורה על פני כדור הארץ? שיש הרבה צרות על פני כדור הארץ. אתה יודע שעל פני כדור הארץ יש 800 מיליון אנשים בלי אוכל? בלי אוכל הכוונה לא בלי ריבה, בלי לחם, בלי לחם רקוב. לא יודעת. אתה יודע שבני כדור הארץ יש מיליארד אנשים בלי מים? אז הם שותים מים מלוכלכים וחוטפים מחלות? לא יודע. אתה לא יודע שבמדינת ישראל יש ילדים רעבים? מדדגים ארוחות? שהילדים הרעבים 12% מהם אוספים אוכל מפח אשפה לפח אשפה? ו9% מהם גונבים אוכל, קוראים לזה פשעי עוני. אסור לגנוב אוכל, אבל הם גונבים אוכל. לא גונבים שעון או סמארטפון, גונבים אוכל. מה אתה לא יודע? איפה אתה חי על הירח? סך הכל פה מדינת ישראל, סך הכל. היום זה גן עדן. לא תמיד. במלחמת העולם השנייה, נגמר, הכסף לא הגיע מאמריקה בגלל המלחמה. אנשים לא יודעים מה לאכול, מתו מרעב. בנים של רבי יריב לוין מתו מרעב, ופעם מתו ממחלות, ממלאריה, בבוקר לך בשנת תרלך, יש שיר כזה. זה לא היה כזה גן עדן בהתחלה. היום זה גן עדן, יחסית. גן עדן, כמו אמריקה, יותר מאמריקה. באמריקה 400 מיליון אנשים רעבים, בארצות הברית. לא מדבר על מדינות בדרום אמריקה, בארצות הברית. מה, סך הכל פה זה גן עדן. מה אתה בוכה? אבא שלי, ילד קטן, היה רעב. רעב. היה הולך ביער, מחפש תפוח בר, אוכל. היה הולך אצל שכנים, היה ילד חמוד, ראו אותו, נתנו לו פרוסת לחם. היה מאושר. אצל אמא שלי לא היו רעבים. אבל את הלחם סגרו עם מנעול בארון, שילדים לא יקחו כמה שהם רוצים. אז יחסית, מצבך טוב, אה?
אני, כשהייתי ילד, ברוך השם, לא חסר לי לאכל. אבל יותר גרוע חסר לי. היה צריך להסתתר, שלא אגיע למחנה השמדה. יותר גרוע. אז אל תתלונן. ברוך השם, לא הגעתי למחנה השמדה. סבא וסבתא שלי מצד אחד כן, מצד שני לא. דודים כן, דודים אחרים לא. וכולו. ניסי ניסים שלא הגעתי למחנה השמדה. אז אל תתלונן. אתה לא יודע מה זה צרות, אתה לא יודע מה זה לא צרות. כמובן, לא אמרנו שצרות, זה, וצריך להשאיר את זה ככה, אבל לא, איך קוראים לזה? זה פרופורציה. כתוב בתורה, אוהב גר לתת לו לחם ושמלה. וגר אחד אמר לרבו, זה הכל. אוהב גר לתת לו לחם ושמלה. אמר לו, בואי נה, בואי נה. זה מה שיעקב אבינו ביקש. נתן לי בגד לחם לאכול ובגד ללבוש. אל תזלזל. יש אנשים אין להם לחם לאכול ובגד ללבוש. אגב, יש כפילות. למה כתוב לחם לאכול ובגד ללבוש? ודאי לא לחם ללבוש ובגד לאכול. אלא יש אנשים, יש להם לחם לא לאכול. איך אתה יודע? מתייבש, זורקים לפח. במכינה יש לחם לא לאכול. יותר מדי לחם, יותר מדי אוכל, נשאר זורקים. ויש בגד לא ללבוש. אחד יש לו טונות של בגדים, הוא לא יכול ללבוש את כולם. מאבד, זורק, בלגן, מאבד בגדים, בפנימיות, וזה. אחרי כתוב, לחם לאכול, בגד ללבוש. אז אתה מתלודד. עכשיו, אדם, הוא לא מצליח תמיד בחיים. הקדוש ברוך הוא הבטיח שתצליח, ולא כל אחד מצליח. ולפעמים אדם טוב הוא לא מצליח, ואדם רע מצליח, ולפעמים אדם מוכשר לא מצליח, ואדם לא מוכשר כן מצליח. יש הרבה גורמים. אמר, אבל זה כבר שאלה בלי השם. זה שאלה אנושית. לא רק אנחנו מוטרדים, גם גוי מוטרד. למה הוא מוטרד? הוא לא מוצלח. זה מפריע לו להיות מוצלח. גם אם הוא אתאיסט, זה לא קשור, הוא מוטרד. זה מפריע לו. אז יש מה שנקרא הפילוסופים הסטואים. היו ביוון, אחר כך היו במקום אחר, אחר כך היו ברומא. סטואה ראשונה, סטואה אמצעית, סטואה אחרונה. תיכונית, סטואה. סטואה זה שער, שער. ביוונית זה סטואה. יצאו תחת השער ודיברו. לכן קוראים להם סטואים. באסכולה הסטואית, האחרונה הרומאית, אמרו, תשמע ידידי, אפיקטטוס, ראש האסכולה. בעולם יש שרות. אבל יש גם דברים טובים. לא הכל שרות. פרופורציה. יש דברים טובים, יש שרות. צרות, יש שני סוגים. צרות שאתה יכול לפתור, שאתה לא יכול לפתור. מה שאתה יכול לפתור, תפתור. מה שאתה יכול, לא יכול לפתור. קבל כמו שזה. זה לא יעזור לך להתלונן ולהתעונן ולהתבחין. האפיקטטוס הזה, היה עבד, והאדון שלו היה אכזרי. יום אחד הוא הקים לו את הרגל, אמר לו, אפיקטטוס, אדוני היקר, בבקשה, היזהר, אתה תשבור לי את הרגל, לא אכפת לו, שבר לו את הרגל. אמרתי לך שתשבור לי את הרגל. נגמר הנושא. מה זה יעזור לבכות? אז הוא היה הולך עם הקל. הרב רק היה נותן לו שעה חופש ביום. שעה חופש היה הולך לאקדמיה, לומד פילוסופיה, אדון שלו מת, יצא לחופשי, נעשה הראש של האקדמיה לפילוסופיה של הסטואים.
רק הסטואים זה בלי ריבונו של עולם. יש טוב, יש רע. פרופורציה. לא הכל רע. כמו שאמרתי, יש הרע לכם לאכול, כן. מגליל בוש, כן, כן, כן. היה פעם תלמיד, היה רב פה, גדול, הרב אליהו מלי. הוא סיפר שהוא היה תלמיד בישיבת מרכז הרב, שיעור א', הלך לרב צעוד, אמר, אני בדיכאון. אמר לו, על מה אתה בדיכאון? אתה, יש לך מה לאכול? כן. אתה חולה? לא. אתה לומד תורה? כן. אז על מה אתה בדיכאון? הוא אמר, מאותו רגע, כל החיים, אף פעם לא הייתי בדיכאון. על מה אתה בדיכאון? אם יש לך לאכול, ואתה לא חולה, ויש לך גם לימוד תורה. על מה? מה? אם אתה חולה, נראה מה אפשר לעשות. זה הסוג הזה. יכול לתקן, תתקן. לא יכול לתקן, תקבל כמו שזה. אז הוא חולה. נכון, יש חולים. במיוחד בימינו, עם הרפואה החדשה, יש מעט חולים. מעט חולים. אני יודע, בית החולים מפוצץ, אבל סך הכל. לפני הרפואה החדשה, תוחלת החיים הייתה 19. עכשיו תוחלת החיים היא 80, 83. לפני הרפואה החדשה, ילדים מתו ממחלות ילדים, שניים מתוך שלושה. בארצות העשירות, בארצות העניות, 6 מתוך 7. ולא שמו לב, הפלות לא ספרו. אני מדבר ילד שמת. פעם אמרתי לאישה זקנה מתימן, אמרה 6 מתוך 7, מתו 1 מתוך 7 חי, הלוואי, פחות מזה חי. אז הרפואה החדשה. מה? לפני 100 שנה, 150 שנה, לאט לאט. חיסון. חיסון, אולי? זה חיסל מחלות נוראות ואיומות שקטלו מאות מיליונים. המגפה השחורה הרגה חצי עד רבע אירופה. אז ברוך השם, וזה חולה. ודאי יש מחלות. יש גם מחלות יותר חמורות, פחות חמורות. מה אתה חולה? אני מצונן, כואב לי פה, זה טוב, טוב. אבל אחותי, היא נולדה עם חבל הטבור מסביב לצוואר, אז היא נולדה משותקת. לא יכלה לזוז, לא יכלה ללכת, לא יכלה לדבר, לא יכלה כלום. אז אתה כנראה פחות חולה ממנה, אוקיי? והגיס שלי, הוא מת מסרטן בדם. היום קצת יודעים לרפא, אז לא. אז כנראה אתה פחות חולה ממנו, אוקיי? וגם אבא שלי, הוא מת מסרטן, צעיר מאוד. אז כנראה אתה פחות חולה ממנו, אוקיי? אז גם זה לא להגזים, חולה. יש מחלות חמורות, יש מחלות קשות. כל אחד קצת חולה, אין מה לעשות. אבל זה למה, מה? החולה. הרב קוק, אשתו מתה מדלקת ריאות. הרב ציודה, אשתו מתה מדלקת ריאות. יום אחד, לא הרגשתי טוב. עייף, וזה, וזה, מה, אין תיאבון. אמרה לי הרופאה, אמרתי, זה לא משתפר. טוב, לך לבית חולים צילום. טוב, ולך צילום. אומר לי המצלם, אתה רואה? הרופא, מה אני רואה? אני לא יודע כלום, לא מבין כלום. יש לך דלקת ריאות. דלקת ריאות. כי פה שחור וזה, טוב. תן לך תרופה, תן לי תרופה. אחרי שבוע נעלמה דלקת הריאות. התרופה הזאת לא הייתה קיימת אז. אנטיביוטיקה. אז באמת, אשתו של הרב קוק. משתו של הרב ציודה מדלקת ריאות. עכשיו דלקת ריאות, גדור קטן, חלופס.
לא, כדור גדול באמת, קצת גדול. אסר להודות להשם על הרפואה החדשה. יש מדינות לא משתמשים ברפואה החדשה. בהודו לא עושים חיסונים. אז מה קורה? מתים מיליונים, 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 מיליונים. יש להם כסף לעשות פצצה גרעינית, אבל לא, לא לחיסונים. מתים מיליונים. בנות מתחתנות בגיל 12, מת הבעל, היא אלמנה בגיל 12. אף אחד לא מתחתן איתה. אז מה היא תעשה? מה יכולה לעשות? או זנות, או שאונסים אותה. מה יכולה לעשות? הם לא עושים חיסונים. גם באפריקה, בהרבה מדינות לא עושים חיסונים. הגופים של האום וזה וזה, מזרימים שם המון כספים בשביל טיפול רפואי. אבל המנהיגים שם, לא יודע מה, השרים, הזה, לוקחים כל הכסף לכיס, ונותנים לאנשים למות מרעה ולמות ממחלות. האום לא יכול להיכנס. מסכנים. לכן, הכל צריך לראות בפרופורציה. הצהרות. אדם הוא לא מוצלח. שאלה מה אתה רוצה להיות? אני רוצה להיות ראש ממשלה, כן, בתיאבון. אבל אתה לא מתאים להיות ראש ממשלה. אז מה אני אהיה? פיון? כן, אתה תהיה פיון. אז מה? אז מה? איפה כתוב לא להיות פיון? יודעים מה זה פיון? מה? במשחק, שחמט, יש מלך, מלכה, יש חייל פשוט, חייל פשוט. מה זה תהיה חייל פשוט? איפה כתוב להיות חייל פשוט? כל אחד חייב להיות גנרל? אתה יכול להיות חייל פשוט. מה הבעיה? אבל אני רוצה לעבוד את השם. לעבוד את השם, גם חייל פשוט יכול לעבוד את השם. יש חייל פשוט, הוא מגיע לגן עדן, ויש גנרל הולך לגיהינום. למה אתה לא יכול להיות חייל פשוט? הסבא שלי ידע הרבה הרבה תורה. הוא היה חייל פשוט. היה חשמלאי. אחר כך הצליח מקצוע אחר, שהיה מרוויח קצת יותר כסף. חייל פשוט. סבתא שלי, גם, עקרת בית, לא פשוטה. אמא שלי, אלמנה, הייתה עובדת בחיה פשוטה, בחנות הרכבת נברשות קריסטל. יודעים מה זה נברשת? קריסטל. שם יש. זה מהחנות של הדודה שלי. לא יודע איך זה הגיע לפה. מישהו כנראה קנה בארץ ותרם לישיבה הזה. תולים ומנקים מסדרים. הגיע לארץ, הייתה קופאית. מה אז, מה הבעיה? בגלל זה היא לא הייתה חכמה ומשכילה, ואישה טובה, עם מידות, נעלות, וכו' וכו'. מה קרה? מה כל חייב, כל אחד חייב להיות גנרל? לא. זה לא קשור לעבודת השם. עבודת השם אפשר גם מי שהוא חייל פשוט. וגם בצהל. ואם אתה, מה, רציתי להיות קצין, אתה לא תהיה קצין. תהיה שין גימל. צריך שין גימל. שין גימל נרדם, נכנס אויב. היו מקרים, אז עשה שם פיצוץ. מה זה עושה שין גימל? אז מה, אז מה? צריך רק להיות ענב. לא כל אחד מסוגל להיות הכל, לא כל אחד יכול להיות הכל. זהו. זה לא קשור למה שהקדוש ברוך הוא אוהב, אדם, הקדוש ברוך הוא אוהב אדם, כל אדם מישראל, ואם הוא משתדל ויש לו מידות טובות, ויראת שמיים, השם אוהב אותו עוד יותר. בגמרא, פסחים, נון,
עמוד א', אחד הוא מת, בחו בחו, אחרי שהוא מת התעורר, אמר לו אביו, חשבתי שאתה מת, הייתי מת, היית באמת מת? מת. אז תספר מה ראית שם? ראיתי תחתונים למעלה, עליונים למטה. כלומר שאנשים פה עליונים, שם הם תחתונים. אנשים פה תחתונים, שם עליונים. פה הם במעמד סוציו-אקונומי גבוה. שם הם אפס. ופה יש אנשים פשוטים, מעמד סוציו-אקונומי נמוך, ושם הם חשובים. הפתעה. יהיו הפתעות כשנגיע לשם. ואנחנו, שלומדים תורה, לא, ללמוד תורה זה טוב. אשרי מי שבא בתלמודו בידו. אבל הרוגלות, אין אדם בא ממחיצתם. מי זה הרוגלות? ביתו של המלך נמצא הרוגה, כמובן החליטו שזה היהודים של לוד, העיר הסמוכה, והרגו את כל העיר, אלא אם כן הרוצחים יבואו, באו שני יהודים, שלא רצחו כמובן, אמרו זה אנחנו, הוצאו להורג, הצילו את כל העיר. שני יהודים פשוטים. אז יש גם הפתעות. בעולם הבא. לא כמו פה. יש סיפור שנקרא בונשה שטוק. אפשר למצוא אותו באינטרנט. של יוד למד פרץ. בונשה שטוק. איך ביידיש זה צריך להיות בונשה שווייג. שווייג זה לשתוק בגרמנית, ביידיש. הוא תמיד שתק. היה ילד קטן חטף מכות, שתק. זרקו אותו מן הבית, שתק. התחתן, אשתו זרקה אותו מן הבית, שתק. הילדים דחו אותו שלו, שתק. עבד ולא שילמו לו משכורת, שתק. הלך ברחוב, נדרס על ידי עגלה, שתק. הגיע לבית החולים, לא טיפלו בו, שתק. קיצור, מה שנקרא דפוק אחד. מת, אפילו לא קברו אותו, שתק. הגיע לעולם הבא, באו לקראתו מלא מלא צדיקים. הוא לא הבין שזה לקראתו, חשב זה מישהו מאחורה, אין אף אחד. אמר לו ריבונו שלם, זה בשבילך. בשבילי? כן, כן, בשבילך. מה? אני אהיה בגן עדן? כן. אמר לו ריבונו שלם, מה אתה רוצה לקבל בגן עדן? אם אני יכול לקבל כל בוקר שתי פרוסות לחם עם חמאה, אשמח מאוד. סוף הסיפור. וכולם הורידו את ראשם. תקראו את זה באינטרנט. בונשה שטוק. לפעמים לומדים את זה גם בבית הספר. זהו. לא מה שחושבים פה, חושבים שם. אדם טוב, יקר, וזה. אז פה, דרסו אותו, כולם דרסו אותו. אז מה? העולם שלנו, קריירה, הצלחה, נראות, זוהר, להצטלם בטלוויזיה, וכן הלאה וכן הלאה. זה כזה תאוות ה... הכבוד והפרסום, זה שטויות כל הדברים האלה. זה עולם של שקר, עולם חיצוני. אם אני מנכ״ל, אני חשוב. היה בחור פעם פה למד בישיבה. אחר כך בצבא, אחר כך היה
הוא הגיע להיות תת אלוף בחיל הים. הוא היה מפקד סיירת חיל הים, שהטביע את המרמרה. איך קראו לבחור הזה? זה בחור. אחרי הפעולה של מרמרה, טלפנתי אליו, אמרנו לי יישר כוח. אבל אתה לא יודע שהורגים בטורקי אחד נכים, הורגים בטורקי נכים, ואתה הרגת שמונה טורקים. הוא אמר, טוב, טוב, פעם הבאה אני אתחשב בזה. הוא הולך לבוש רגיל. שואלים אותו, מה אתה בחיים? אני מלאך. הוא לא אומר, אני מפקד סיירת. אני מלאך. לא משוויץ. אז אנשים אוהבים לשוויץ, לובש בגדים שמושכים תשומת הלב, בלורית, גובולו גולו בוגולו, משקפיים אליגנטיות, עגיל פה, עגיל פה, עגיל פה, עגיל פה, עגיל פה, עגיל פה, לא, פה לא שמים. למה? תראו, מה תראו, מה תראו, מה זה לעשות רושם על אחרים, על ידי ריק. אדם שהוא ריק, איך כתוב בגמרא? איסטרה בלגינה קישקישקריה, מטבע בודד בתוך כד, זה עושה הרבה רעש. אם הכד מלא, זה לא עושה רעש, זה לעשות רושם. זה הבלים, כל הדברים האלה. הבלים. אבל ככה הוא בנוי העולם. אז מה זאת אומרת אני לא מוצלח? השאלה מה אתה רוצה להיות בחיים? זה אדם צריך לדעת מה היכולות שלו. ולפעמים יש לו יכולות גבוהות, ובכל זאת הוא לא מצליח. אנשים עלו לארץ, ולא מצאו עבודה. יום אחד הלכתי לבקר את הדודה שלי פה בארץ של הנברשות במדרגות, אחד מטאטא. אמרתי לו, שלום אדוני. הוא אמר, שלום. אמרתי לו, אתה עולה מרוסיה? כן. מתי? אמר, לפני. ומה, גם ברוסיה עשיתי את המדרגות? לא. מה הייתה? רופא. ופה אתה מצא, אתה אומר, כן. וזה לא מפריע לך? לא. עבודה, זה עבודה. הוא לא מרגיש אלבון. שנתיים, פוגש במדרגות, נטטט. אחרי שנתיים, אני הולך לבית החולים, למשהו, הוא רופא. שלום, אתה רופא. אחרי 6 שנים, ראש מחלקה. אבל כשהוא ניקה מדרגות, הוא לא עשה מזה עניינים. זה לא מקרה בודד. המון עלו מרוסיה ואכלו קש. וזלזלו בהם, מילא בהם, בילדים בבית הספר. לעגו לילדים הקטנים, למפתח שלהם. אחד אומר לי, אני ברוסיה רוצה לעלות לארץ, יהיה לי עבודה? אמרתי, שאלה מה המקצוע שלך? אני פרופסור להיסטוריה של המוזיקה היפנית. לא תמצא עבודה. אשתך איזה מקצוע שלה? פרופסור למוזיקה, היסטוריה של המוזיקה היפנית. שם הכרתם, אה? כן. היא לא תמצא עבודה. והילדה שלי, ילעגו לה בגלל המפתח? לא. אז אני עולה. אני לא יודע אם להגו או לא להגו. מקווה שהרוב לא להגו. אכלו קש. אדם חדש עולה, לא תמיד הוא מוצא עבודה בהתאם לכישרונותיו. הוא לא יודע את השפה, הוא לא יודע כלום. הולך פה לאיבוד, לא יודע עברית קשה שפה, הוא לא יודע מה. אבל הוא בא. הוא היה שם גנרל פה. קטן. אז מה? מכיר אנשים, רבנים באמריקה,
באו לפה, לא רבנים, לא אכפת לו, אז הוא לא רב. הוא לא מחפש מעמד. אני קורא לו הרב, הרב, ביישוב. אחרים לא קוראים לו הרב. אני קורא לו הרב. עוד אחד, עוד אחד. אז מה זאת אומרת, אני לא מצליח? אתה צריך, צריך ציפיות ריאליות. אדם צריך לדעת מה היכולות שלו. ולא לשאוף דברים מעבר ליכולת, ואז הוא מתוסכל. ב', גם היכולות הריאליות שלו לא תמיד מצליחים. הרבה אנשים בארץ אין להם עבודה. יחסית לא כל כך הרבה למדינות אחרות. אבל יש שאין להם עבודה. אדם עובד בהייטק, בגיל 50 מפותח. אין מה לעשות, מפותח. כי הצעירים הרבה יותר, זורקים אותו. גם זה כל כך קשה הייטק, אדם הוא בלחץ. אנשים איתה, יש פסיכולוגים בחברות הייטק. כי אדם הוא מתוסכל, הוא בלחץ, הוא בדיכאון. ויש שהם מתאבדים, אז זה לא, זה מטיל שם רע לחברה. אז כשהוא מגיע למצב כזה, מפותח. צעירים, יותר מוכשרים. ככה זה בארץ. אז מה? אבל הוא בן 50, הוא שווה. ככה בנוי העולם. אז איפה האדם מוצא מנחמתו? בזה שיש לו מידות טובות, יש לו יראת שמיים, יש לו לב טוב, הוא מתפלל ולומד תורה ועושה חסדים. מה זה הוא שווה? השאר, זה לא דברים חשובים. הוא צעיר, הוא חייל, הוא חייל טוב. גם אם הוא לא, מי יודע מה, מי מה, מה. אז מה? בטירונות. הייתי חייל פשוט. אבל בי שהייתי עם תעודת מהנדס וכו'. חייל פשוט. לא, רק אחר כך נהייתי סגן. אז הייתי חייל פשוט. ובמילואים הרבה הרבה, אז מה, מה? הייתי רב, רב פה שם. חייל פשוט, אז מה? עוד שמירה, משתעמם במערב. אז מה? פיון. מה, זה לא בסדר? כמובן, כל זה לא מודרני. מודרני זה להיות נוצץ. ואם אדם הוא לא נוצץ, אז הוא מתאבד, אז הוא עצוב, הוא בדיכאון. מכירים את הבעיות? קורח, חיפש כבוד, אתם מכירים כל זה. נגמר רע מאוד. רדיפת הכבוד. זה יצר עצום. יש יצרים עוד יותר עצומים, אבל זה יצר עצום. רדיפת הכבוד. אצל הפסיכולוג אדלר זה נקרא תסביך הנחיתות. אני לא אהיה נחות ממך, ממך, ממך. אני צריך להיות שווה. אם אפשר יותר טוב, זה חומרה, אבל לא פחות. וכל מה שאני עושה, זה בגלל תסביך הנחיתות, אני לא רוצה להיות נחות ממישהו אחר. הוא מגזים, הוא שכח שאדם הוא בצלם אלוקים וכולו. אבל זה גם נכון משהו. אדם חודף כבוד. הקינה והתאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. מאיזה עולם? מעולם הבא? מעולם הבא זה לא חידוש, מעולם הזה. הוא מאבד את העולם הזה בגלל הקינה והתאווה והכבוד. קינה. במקום לשמוח מה שיש, אוכל את עצמו בגלל מה שאין לו ויש אצל חבר. זה הקינה. ותאווה. מותר ליהנות מהחיים.
מותר לאכול עוגיות, לא אכלתם את העוגיה פה. ובסדר, אבל לא להגזים, לא להגזים. וגם הכבוד, ודאי, אני לא רוצה שיבזו אותי, אבל אני לא רוצה מי יודע מה. היה אחד, לא ממשפחה חשובה. אף אחד לא הכיר אותו. הוא בא לשיעורים של הרב. ישב בשקט, הקשיב. היה בא מוקדם בבוקר, מסדר את הספסלים. גומר, יוצא אחרי כולם, ומסדר. 40 שנה. אף אחד לא הכיר אותו. אמר הקדוש ברוך הוא לרב שלו, הוא יהיה הממשיך שלך. יודעים מי זה? יהושע בן נון. איזה משפחה הוא? מי זה אבא שלו? נון אחד. שלא יודעים מי זה. זה הכל. ישב בשקט 40 שנה. הקשיב. ישב בשקט. אחרי 40 שנה חשבו, יש אנשים חשובים, ויש בנים לארון, יש בנים ל... השם אמר, לא, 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 לא. רואים? ישב בשקט. לא אמרתי שכל מי שישב בשקט 40 שנה, יקשיב שיעורים, אחר כך הוא יהיה כמו יהושע בן נון. רק הוא אמר, ישב בשקט. טוב. עד כאן היום, אם יש עוד שאלות בתחום הזה, אפשר בשיעור הבא.